טל, מה קורה? בסדר, אני בהלם, אני מרגיש כאילו... אתה בהלם? אני מרגיש פה אחר לגמרי, סדרו פה אחרת את המנורות, החליפו כיסאות, חבל שלא החליפו את המנחה שלי לידי. לגיטימי, כאילו. בסדר. גם אני מרגיש אותו דבר. אוהב אותך, אח שלי. מה קורה, טלטול? אני בסדר גמור, אנחנו לא טכני ולא במקרה, אני טל מוסקוביץ'. ואני אדיר קנדל. אנחנו שמחים להיות פה יחדיו, אז אתה זוכר את המיטאפ שלנו השבוע? כן, השבוע היה מיטאפ. השבוע? שבוע שעבר. נו, זה עדיין אותו שבוע, יום חמישי. היום אנחנו ביום ראשון. זה היה יום רביעי, אחי. בסדר, יום רביעי, אל תפסתי על הקטנות. אתה עוד לא אבא, אתה כבר מתבלבל. מה אני אעשה? אתה פשט הריון. בדיוק. שלא נדבר על הזיכרון שלך, בוא. נכון. בדיוק. אבל מה, זה כאילו תגובות על המיטאפ, איך נהנית? אז תראה, אנשים, במיטאפ דיברנו על בעצם איך... אתה רואה שאתה לא זוכר? אתה רוצה שאני אזכר? אתה רוצה שאני אגיד לך? אנחנו דיברנו על נטוורקינג. איך לעשות נטוורקינג ואיך לרתום אנשים. יפה מאוד, כל הכבוד. אז אני לא יודע, ממה שאני ראיתי בלינקדין ובקהילה שלנו היו תגובות פגז. אנשים אמרו שהם יצאו עם מלא ערך. גם עשינו את זה כזה בסגנון של לא כמו מיטאפ פיזי שיש הרצאות וזה. כן. שקופיות עניינים, אלא זו הייתה שיחה די פתוחה. נכון, אותנטית באיזשהו מקום. אגב, מה עם הקלטה? של מה? נעלה את זה מתישהו אולי, לא יודע. היא בתור עם כל ההקלטות שהקלטנו בחודשים האחרונים. על מה באנו לדבר היום? באנו לדבר עליך. למה? ועל התהליך חיפוש עבודה שלך. למה? למה? כן. לא יודע. תגיד אתה. פשוט לאחרונה חיפשתי עבודה, כמו שאתם יודעים, וחשבתי שזה פשוט יכול להביא לכם הרבה ערך בעניין הזה של איך אני חיפשתי עבודה, איך אפשר לחפש עבודה, או איך לא צריך לחפש. או איך לא צריך לחפש עבודה. נכון, גם עשיתי דברים שאולי הם לא הכי וואו, בוא נגיד את זה ככה. שהשתיקה יפה להם. לא, השתיקה לא יפה להם, אנחנו נדבר גם על הדברים שלא עשיתי סבבה. שאתה בדרך כלל משקר עליהם כי לא נעים לך לספר עליהם. לא, אני לא אשקר הפעם. אוקיי. רק בשביל זה היה שווה לפתוח מיקרופונים, סוף סוף שלא תשקר. יופי, אז מאיפה נתחיל? אתה רוצה לספר למה בכלל התחלת לחפש עבודה? תראה, קודם כל גם אני רוצה לעשות את האקספוזיציה. אני כבר שחיפשתי עבודה, ידעתי שאני עומד להיות אבא בערך החודש, ואני אומר את זה כי זה באיזשהו מקום מוסיף ללחץ. הרבה פעמים שאנחנו מחפשים עבודה, אנחנו חושבים על הצד הכלכלי וכל הדברים האלה. אז גם הצד הכלכלי שאני חייב למצוא עבודה עכשיו, היה לי מאוד מאוד מהותי באיזשהו מקום. כי אמרתי, עוד מעט יש לי באמת משפחה לפרנס. וזה לא יהיה קל, ואמרתי לעצמי שאני חייב לחפש עבודה ולמצוא עבודה ממש בעת הקרובה, כדי שאני אוכל גם להיכנס לעבודה כמו שצריך, לפני שביתי תצא לעולם, ואני יכול גם לשמור עליה באופן יציב. עכשיו, קצת לגבי ההיסטוריה שלי. אני בעצם עזבתי מקום עבודה שעבדתי פה פחות או יותר בין שנה לשנה וחצי, שהיה NPTech. לפני זה גם הייתי סוג של חצי שנה ב8 חודשים במקום אחר. לפני זה הייתי בצבא. מה היה לפני זה? הייתי בצבא כאילו 6 שנים. לפני זה עשיתי תעודת בגרות, למדתי בתיכון בקריית אונו. מה לפני זה? נולדתי בערך. מה לפני זה? טוב. לא הכרתי אותך והיה לי כיף בחיים. עכשיו, למה אני אומר את הדבר הזה? כי בעצם זה גם חידד לי שאני חייב למצוא מקום עבודה שייתן לי יציבות לאורך זמן. כי היו לי מלא תחלופות בשנים האחרונות, מלא דברים שעשיתו אותי, שינויי קריירה, ואמרתי לעצמי שאם אני אמצא עוד מקום שככה אני סוג של אפלט ממנו יחסית מהר, זה יכול גם הלכה למעשה להשפיע עליי במקום הבא, כי פשוט אמרו, רגע, פה היה קצת זמן, וזה כן משהו שיכול להשפיע. אז זה עוד משהו שבמיינדסט שהיה לי, שיצאתי לחפש עבודה. ואני אומר את זה כי באמת, אנחנו הרבה פעמים גם צריכים לחשוב על הדברים האלה, כי מצד אחד רציתי למצוא משרה מהר, מצד שני לא יכלתי להתפשר על האיכות שלה, באיזשהו מקום. משרה שבאמת תמשך אותי קדימה, שאני
אוכל להישאר בה גם לאורך זמן. אז בעצם אתה אומר שהיו לך סוג של, נקרא לזה, גורמים חיצוניים שגרמו לך לחפש עבודה. הלכה למעשה חיפשתי עבודה, אני עבדתי באיזושהי חברת פרויקטים הלכה למעשה, NPTech, ובתקופה הזו בעצם סיימתי איזשהו פרויקט, ולא ידעתי מה יהיה הלאה. ובגלל שזה גם עבדתי שם במודל של פרילנסר, אז אין פרויקטים, אין הכנסה הלכה למעשה. ואני אחד שבאופן אישי, אני גם דוגל בזה ועושה את זה בעצמי, אני לא אחד שכאילו שם את ביטחונו באנשים אחרים, וזה לא משנה אם זה מעסיק שלי או כזה דבר, כי מאוד יכול להיות שהייתי מחכה חודש והיה לי איזשהו פרויקט נוסף והכל היה מסתדר. אבל ברגע הזה שעכשיו לא בסדר, אני גם עושה את זה בעצמי וגם נותן טיפים לאנשים אחרים, לבוא ולעשות את כל מה שביכולתנו כדי שיהיה בסדר. וחלק מהדבר הזה זה לחפש עבודה. מתי שאין לך הכנסה זה לחפש עבודה, וזה לא משנה כרגע אם הסטארט-אפ שלך אולי הולך להיסגר ואולי לא, זה זמן, גם זמן לחפש עבודה. אתה מתחיל להרגיש שכאילו מה שנקרא הכיסא שלך קצת בתזוזה. זה נקודה טובה במינימום לבוא ולבדוק מה הערך שלך בשוק, אוקיי? גם אם לא ממש לחתום על חוזה חדש, אבל זה במינימום דבר טוב לעשות ודבר בריא לחפש עבודה. רגע, שנייה. במקרה שלך היה גורמים כביכול חיצוניים כאילו המציאות הכריחה אותך נכון, המציאות באיזשהו מקום, כי זה בעיקר המצב ב-NPTech, שזה אחלה של מקום. פשוט זו הייתה סיטואציה איתי. גם, והתווסף בזה הלחצים האחרים. אגב, זה לא סיטואציה עם כולם שם, נכון? כאילו... לא, ממש לא, ממש לא. אחלה של מקום, למדתי שם המון, ואני חושב שממש שיפרתי את היכולות שלי בתקופה שם, באמת אחלה. נהניתי שם ממש. זו הייתה סיטואציה אצלי, ומאוד יכול להיות שהייתי מחכה שבועיים, והכל היה סבבה. אבל אני לא אחד שבתור טל יש לו את הלוקסוס לחכות שבועיים ושיהיה סבבה. עכשיו אני אגיד לך למה אני שואל מה שאני שואל. נניח שיש אנשים שמפתחים שמאזינים, מה זה נניח? מאזינים לנו מפתחים. באמת? כן, אבל נניח... לא בוטים? נניח שאנחנו, יכול להיות שהם לא מחפשים כרגע עבודה. אולי כי פשוט נוח להם. נשאלת השאלה, האם לדעתך יש סיבות שכבר ממחר, מה שנקרא, אנשים שמקשיבים לפרק שלנו צריכים לחשוב ולשקול האם עליהם לחפש מקום חדש. כן, חד משמעית. אוקיי. אתה לא מרגיש שאתה מתפתח במקום עבודה הנוכחי שלך? אתה מרגיש שעקומת הלמידה שלך הולכת ונהיית מאוזנת? מי שרואה אותי אני עושה ככה. כן, אבל נוח לי. זה קרוב לי לבית, שעות נוחות, אחלה משכורת. יש... קודם כל, מנתונים אתה מוכיח את זה שבמעברי עבודה אתה יכול להגדיל את המשכורת שלך, אוקיי? הדרך היותר כאילו טובה, אם אתה באמת חושב רק על הגדלת המשכורת שלך, זה נטו חיפוש עבודה. הקפיצות שאתה בתוך מקום עבודה מסוים, בשכר הם יחסית קטנות לעומת הקפיצה שאתה יכול לעשות במעברי עבודה. במיוחד אם אתה עובר נגיד מסטארט-אפ לקורפורייט לדוגמה. תלוי מאוד איפה אתה גר, נכון, אני גר בבאר שבע, חיפשתי באזור המרכז, יש מגבלות של איפה אתה גר, ואני בטוח שגם זה, עם מודל היברידי כזה או אחר, זה אפשרי. וככלל, אני אישית לא פיתחתי עצמי מיינדסט שאני לא מסוגל לשבת באזור הנוחות. מתי שאני כל הזמן מנסה לאתגר את עצמי, כל הזמן מנסה ללמוד מעבר, כל הזמן מנסה לשאול את עצמי שאלות האם אני במקום שנכון לי, האם אני מתפתח מספיק. ואני יודע שאני שונה בזה מהמון אנשים אחרים, ואני יודע גם שלא תמיד הייתי ככה. אני חושב שזה מה שהופך אותי למה שנקרא, אני משתמש במונחים כאילו זה, לשרוד יותר כביכול בשוק התעסוקה, כי אני לא מחכה שיהיה שינוי בסביבה שסביבי, אני זה שיוזם את השינוי. אני רואה שכבר משהו מתחיל קצת להריח לי לא סבבה, אני זה שיוזם את השינוי. אני רוצה אבל לחדד את השאלה שלי. אני עכשיו יכול לבוא ולהגיד לך שיש גם סיכונים עכשיו בלהחליף מקום עבודה, נכון? חד משמעית, תמיד. אני אחזור לטיעונים. קרוב לי לבית, שעות נוחות, אחלה משכורת. כאילו, שוב, מספיק לי, המשכורת מספקת אותי. עכשיו, אם אני אעבור למקום עבודה, אני לא יודע אם המקום יציב.
אני לא יודע אם המנהל שלי הוא אחלה מנהל כמו שיש לי היום, או מנהלת. למה לי לסכן את זה? זאת אומרת, האם לדעתך יש מצב שבו בכל זאת, בהינתן כל הדברים האלה, עדיין לדעתך, כמפתח, שאם משהו, בהינתן שמשהו הוא כאילו קורה, אני עדיין חייב ללכת ולחפש עבודה. אני בכוונה מדגיש חייב, כי שוב, כל שאר הדברים עדיין כביכול מתבטלים. תראה, אני אישית חושב שבמקום שאתה אולי כבר לא נהנה בו, או לא מתפתח בו, זה... תראה, מה זה חייב? זה הכל, כל אחד יסתכל במראה וישפוט ביחס לעצמו. אז במקום שאתה לא מתפתח, שלא כיף לך כבר לבוא למשרד. למה זה חשוב להתפתח? אני בכוונה מוביל פה כאילו לאיזה משהו. בעיניי לפחות, כן? למה חשוב להתפתח? כי בעולם שהוא משתנה, אם אתה לא משתנה בעצמך, אתה הלכה למעשה הולך אחורה. והלכה למעשה סבבה, אתה במקום הנוח שלך, הכל טוב ויפה, אתה... לפעמים במקום הנוח אנחנו מנסים להתעלם מהרבה סימני הזרה שיש סביבנו, ואני לא אומר שיש, אבל מאוד יכול להיות שאנחנו נשים לב, נתעלם מהמון סימני הזרה. אולי הסטארט-אפ שאני עובד בו לא הכי יציב בעולם כבר. אולי יש הרבה סטארט-אפים שהם מסיימים את דרכם אחרי שנה, שנתיים, 3, פתאום נגמר הכסף, אין מה לעשות. אולי פתאום יש תזוזות בצוות שלי, מסיתים אותנו לאיזשהו מקום אחר, מזיזים את המנהל, אולי פתאום מנהלת חדש מגיעה, לא חייב להיות מנהלת הישירה שלי, אולי מישהי מעליי, אני פתאום צריך להרכיב דינמיקה חדשה, אולי יש לה דרישות אחרות, יש תזוזות סביבנו, המצב לא נשאר קבוע, ובמצב לא נשאר קבוע, אנחנו לא יכולים להישאר קבועים באותו סטייט מה שנקרא. חד משמעית, אני מסכים איתך ב1,000,000%, ואני אתן את הטייק שלי לאנשים שבאים ואומרים, נוח לי. בסופו של דבר, אין בעיה, אתם יכולים להישאר באותו מקום עבודה גם 7 שנים, 10 שנים, אבל שום דבר הוא לא לנצח. משהו יגרום לזה להסתיים. אני לא יודע מה, אי אפשר לדעת מה. אבל כשזה יסתיים, אתם רוצים להיות לפחות, לא יודע איך לתאר את זה, אבל לפחות בצורה מאוזנת ביחס לטכנולוגיות שיש בשוק. אני ראיינתי לא מעט מפתחים, 7 שנות ניסיון, אבל במקום אחד, והם לא ידעו דברים מאוד מאוד בסיסיים, כי כל מה שהם עשו, רוב היום, אותו שטנץ. בדיוק, לעשות את אותם הדברים בריפיט. ואז כשהם יוצאים, כל מה שהם מכירים, כל עולמם, זה מה שהם למדו באותו מקום עבודה. אז בעיניי, אם אותו מקום עבודה לא גורם לכם להתפתח ולהתקדם בקריירה, ולהתנסות בדברים החדשים והמעניינים שיש לתעשייה שלנו להציע, אתם חייבים באיזשהו שלב לפתוח לעצמכם דלת ולצאת משם. אין ברירה, לא חייב להתפטר. אני לא אומר לעזוב הכל, לשרוף את הספינות ולהתפטר. זה לא הכוונה. אפשר במקביל לזה שאנחנו עדיין עובדים, לחפש מקום אחר. ואגב, זה שאתה מחפש עבודה, זה לא אומר שאתה חייב לחתום. אני מאוד מאוד מאמין בעניין הזה של לחפש עבודה, ככלי להעריך את הערך שלי בשוק. לנסות אפילו להבין, רגע, בכלל, אולי מתוך המסע הזה, אני בעצם מבין שיש לי המון פערים, שאני צריך להשלים שהמקום עבודה הנוכחי עכשיו לא נהיה לי הדברים האלה. אז סבבה, נוח לי, אני אוהב את האנשים, כיף לי, יופי. אבל עדיין יש פערים, כי מתישהו, כמו שאמרת, משהו מתוך זה ייגמר. ואני צריך לחסות את הפערים האלה. אגב, זה יכול גם להיגמר בקטע רע, אתה יודע. נכון. פה דיברנו על זה שיש לי בכלל את הזכות לבחור, ללכת ולהתחיל תהליך חיפוש, במקביל לזה שאני עדיין עובד. זה פריבילגיה. יש כאלה שפתאום נזרקים, אתה יודע, פיטורים, גל פיטורים, חווינו את זה לא מעט בשנתיים האחרונות. אני הלכה למעשה באיזשהו מקום, סוג של פוטרתי, לא כאילו עשיתי עבודה טובה. אבל הפרויקט שהייתי עליו הסתיים, ולא היה לי הכנסה. עכשיו, בגלל שלא הייתי שכיר, הייתי פרילנסר, זה מהרגע לרגע, וגם אין לי דמי אבטלה, אין לי כלום. אז הייתי חייב לפעול. פה מתחיל הקטע המעניין, כי אתה יודע כמה זמן זה לקח לי? כל חיפוש העבודה? אני יכול לנחש? כן. חודש. איך ידעתי? כי אתה תותח. בוא נשים לך. זה שיר של תותחים? זה מנגינה של תותחים? יפ. בקיצר, אז כל חיפוש העבודה שלי לקח חודש, אוקיי? ואתה יודע לכמה תהליכים ניגשתי בחודש הזה?
עוד פעם לנחש? כן. 5? יפה, משהו כזה. 5, 6, לא ספרתי. תותח אני. אתה יודע כמה קורות חיים הגשתי בחודש הזה? אני יכול לנחש? כן. 10? משהו כמו 10-15, כן? יש. בסדר? שים לזה מספרים מאוד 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 גדולים או קטנים. זה גם לנחש? כן. סתם, זה מספרים נמוכים ביחס למישהו שיחסית בתחילת הדרך, נקרא לזה ככה. בשוק גם של היום. נכון, בשוק של היום. אגב, גם אנשים מאוד מנוסים, מאוד מתקשים למצוא עבודה, ולוקח להם כמה חודשים, ואני מצאתי עבודה תוך חודש עם מעט מאוד קורות חיים ששלחתי, ונטו עצרתי את קורות החיים שלי מלהגיע לעוד מקומות, כי אני כבר הרגשתי באיזשהו עומס מכמות הרעיונות שיש לי. יופי, עכשיו תספר לנו איך עשית את זה. אני קודם כל אגיד מה לא עשיתי. אופה. בסדר? כל התקופה הזו של חיפוש העבודה, שזה היה במשך חודש, לא נכנסתי ללינקדין. אפילו לא כתבתי פוסטים. לא שמתי לב. אולי הפוסטים היחידים שכתבתי, זה היה לגבי הפרקים שלנו או משהו כזה. אז כתבת. בסדר, אבל בוא נגיד ככה, לא נכנסתי לעמוד ג'ובס בלינקדין. תפקיד שלי הוא להיות קטנוני פה איתך. סבבה. לא נכנסתי לעמוד ג'ובס בלינקדין, לא הגשתי פעם אחת קורות חיים, לא דרך לינקדין, לא דרך ג'וב מאסטר, לא דרך האתרים של החברות. גם לא הבוטים שלך שמגיבים לך בפוסטים שלך? נכון, גם לא דרך שם. רק מוודא. בסדר גמור. ולא הגשתי בשום מקום כזה. מה עשיתי? אני גיליתי את האפליקציה הכי טובה לשליחת קורות חיים. וואו. אתה רוצה לנחש? כן. אני יכול? וואטסאפ? נכון? יו. עכשיו בוא נסייג, כי אתה בודק אותי, אני רואה אתה בודק אותי בציציות, מה שנקרא. גם שלחתי את הקורות חיים שלי באופן פרטי, בצ'אט בלינקדין, לאנשים באופן פרטי, בסדר? לא רק בוואטסאפ, אוקיי? אבל שלחתי את זה לאנשים באופן פרטי. ממש, הנה כך זה הקורות חיים שלי. והם הגישו אותי למשרות. עכשיו, לאיזה אנשים שלחתי? לאנשים שהיו בנטוורק שלי, אוקיי? הגעתי לכל האנשים האלה דרך הנטוורק שלי. עכשיו, חלקם, סבבה, ראיתי איפשהו שפורסמה משרה וזה, וחיפשתי מי בנטוורק שלי, ויכול לעזור פתאום איזה אחד שהייתי בצבא. לא התקבלתי למשרה הזו, אבל עדיין דרך שם ניגשתי, אוקיי? הרבה חברים שיש לי בנטוורק, ממש כתבתי להם בוואטסאפ, אני מחפש קורות חיים וזה, וכאילו, מחפש עבודה, ומהר מאוד הגיעו לפניות. כתבת את זה בקהילת וואטסאפ? לא כתבתי את זה אפילו בקהילה. עכשיו, למה? ואולי זה משהו שאני הייתי יכול לעשות, ואולי אנשים אחרים רצו שיעשו את זה בדרך אחרת. אני הסתכלתי על העניין הזה, שאני באיזשהו מקום, כמו שאמרתי, עצרתי גם, ולא שיתפתי יותר עם אנשים, והכל עשיתי one on one, לא שיתפתי עם אנשים שאני מחפש עבודה. כי הגעתי לזה שכבר היו לי 5 תהליכים על השולחן, בחברות טובות שאני רוצה לעבוד בהם בגדול, וכאילו הייתי גם עם הגריט הזה והאמונה, שמשהו מתוך התהליכים האלה יקרה. משהו יתפס. משהו יתפס, לפחות חוזה אחד יהיה לי. היו לי בסופו של דבר, אני יכול להגיד 2. אז אני רואה פה 2 דברים חשובים שאפשר לקחת. הראשון, שיש לך רשת קשרים חזקה. נכון. שיכולה לערוב ליכולות שלך. נכון. זה אחד. 2, יש לך ביטחון עצמי משובח, נקרא לזה ככה. ואמונה כזאת היא סוג של לזמן לעצמי, זה ממש, האמת ששחר אשתי, כפרה עליה, מאוד מאמינה בדבר הזה, באמת. היא מאמינה בעניין הזה של לזמן לעצמנו מציאות, ומה שכאילו אנחנו חושבים עליו, בדיוק ככה זה יקרה. מעניין מה היא חשבה לעצמה לפני שהכירה אותך. תראה מה זה, אני אולי נשיא חלומותיה, אתה מבין? על מה היא חשבה? כאילו על טיטוף עם שיער צבוע. וחולצות פרחוניות. תראה איך העולם מתגלגל. אולי זה מה שהיא ציפתה, לא תדע. אולי. שווה לשחזר איתה, לעשות שחזור. עכשיו, זה הולך נגד העניין הזה, של לחשוב את המחשבות השליליות. כי המחשבות השליליות של,
אין לי מה להגיש, כי אני גם ככה לא עומד בקריטריונים, ואין לי מה לדבר עם זה, כי לא יצא מזה כלום, ולא יחזרו אליי, ויקח לי מלא זמן לחפש עבודה, ואני לא יודע כלום, ולא זה. כל המחשבות השליליות שמציפות את כולנו בחיפושי עבודה, תעיפו אותם לזבל, באמת. תחשבו חיובי, תדברו אל עצמכם במראה. אני אומר לכם, זה נשמע לכם כמו בולשיט, אבל אני אומר לכם, המחשבה החיובית הזו, זה מוכח פסיכולוגית כמשהו שמעלה לנו את המסוגלות והביטחון העצמי. אנחנו ככה באים לרעיון עבודה, אנחנו ככה משדרים את זה לאנשים שמראיינים אותנו, ואנחנו פוגעים בול. חד משמעית. בנוסף לעניין הזה של לקוות שיהיה טוב, הגעתי למסקנה שאני לא יכול לנהל כל כך הרבה תהליכים במקביל. אם יש משהו שלמדתי מחיפושי העבודה הקודמים שלי, זה לא להעמיס בהרבה תהליכים במכה. אלא לתפוס קבוצה, לרוץ עם הקבוצה הזו, לראות קבוצה של תהליכים, לראות מה קורה, להפסיק את השליחה של הקורות חיים, לראות מה קורה שם, ואז במקסימום לשלוח עוד נגלה של קורות חיים. עכשיו למה? כי זה באמת הנקודות בקרה. נקודות בקרה שאתה אומר, אוקיי, עד לפה הגעתי, זה כמות הקורות חיים שהגשתי, כמה עברתי את הרעיון הראשון, כמה עברתי את הרעיון השני, וסוג של בקרה גם איפה אני נכשל, מה שנקרא, בדרך. וכמות רעיונות מצומצמת מאפשרת לך להתמקד בכל חברה, להתמקד בכל רעיון, להבין רגע, ומה שנקרא, להתמסר יותר לתהליך. מה החשיבות בזה? החשיבות בזה שאתה לא יכול לנהל 20 תהליכים במקביל. כי איפשהו במזל שלי, גם לא היה לי נגיד 5 עבודות בית. אבל אם היו לי 5 עבודות בית, גם היה לי ממש קשה, כי אין מה לעשות עבודות בית, איך שלא תסדר את זה, זה יומיים, בסדר? כי אתה יום, כאילו גם עם העבודה כביכול אומרים לך שזה כמה שעות, לצערי הרב, זה יום שלם, ויום אחרי זה אתה גמור מעבודת בית וזה, ויש לך, פתאום אתה מקבל איזשהו... יום שלם זה במקרה הטוב. כן, ופתאום אתה מקבל לא מאיזושהי חברה שמפיל אותך לקרשים, וזה בסדר, זה טבעי, ואתה לוקח איזה יום להירגע. אתה לא יכול לנהל כל כך הרבה תהליכים, ו20 פעם לעשות ספר לי על עצמך ברצף, מתישהו זה מתיש. ואתה לא יכול להתיש, אני לא יכול להתיש את עצמי. אז הייתי כל הזמן רענן, כי היה לי מה שנקרא יחידה מובחרת ומצומצמת, שמאוד האמנתי שממנה יצא משהו, אבל גם אם לא היה יוצא ממנה משהו, ידעתי שזה הטקטיקה שאני הולך בה, עושה עוד נגלה מצומצמת שמדבר עם עוד קצת אנשים, סוגר את הברז באיזשהו שלב אני רואה שיש לי מספיק על השולחן, הולך עם זה קדימה. אבל אם הייתי כל הזמן משאיר את הברז פתוח, אז הייתי גם צריך להתכונן לרעיונות עבודה, גם עכשיו לפני ספר לי על עצמך והשיחה הראשונית עם המגייסת, ללמוד קצת על החברה כדי לבוא ולהרשים כבר בשיחה הראשונית, והייתי, זה כאילו סוג של תפסת מרובה לא תפסת, והייתי מנסה לעשות ג'אגלינג עם 20,000 כדורים באוויר. יש גבול לכמה אנחנו יכולים לסחוב. אז אני מאוד בעד העניין הזה של לעשות את זה מדויק, ולעשות את זה בסוג של שלבים כאלה. ואני זוכר, אגב, דיברתי איתך באופן רציף כל החיפוש עבודה שלי, וכל הזמן אמרת, למה אתה לא רושם בקבוצות? למה אתה לא מדבר עם עוד אנשים? למה אתה לא זה? אמרתי לך, אדיר, כרגע יש לי מספיק תהליכים, אם אני אצטרך עוד, יש לי עוד כדורים בשרוול. בכוונה דיברתי עם מספר ספציפי של אנשים, עד שאמרתי, אוקיי, יש לי מספיק. ואני יכול להגיד לך שגם בהמשך, זה גם חלחל פנימה לעוד אנשים שבכלל לא דיברתי איתם. הייתי שיחה גם תוך כדי אגב התכוננתי ל-React Next, אוקיי? לכנס. ואגב, אמרתי שאם אני לא אמצא עבודה בדרך הזו, אני בטח אמצא עבודה, כי הבמה של React Next זה במה מאוד משמעותית, אולי דרך זה יצא משהו. ובדרך ההתכוננות לכנס, אז גם דיברתי עם עוד כל מיני אנשים, כאילו, ששיתנו לי פידבק על המצגת, אנשים מובילים בתעשייה, וחתמתי לפני הכנס באימג'ן. ואז כזה אמרתי לאחד מהם, אתה יודע, חתמתי במקום עבודה חדש. ואז הוא כזה אמר, איפה חתמת בסוף? ואז אמרתי, רגע, למה אתה שואל איפה חתמתי בסוף? אני לא זוכר שדיברתי איתך על זה שאני מחפש עבודה. ואז מה הבנתי? השם שלי התחלחל במעלה בנטוורק, עוד לאנשים שלא דיברתי איתם. וזה החוזק של נטוורקינג, כי דיברתי עם בן אדם שכנראה, אולי אכפת לו ממני, והוא דאג, והפיץ את השם שלי לעוד אנשים, וכל מי שאני צריך שידע שאני מחפש עבודה, סבו של דבר כך או כך ידע. קודם כל, מה שאני אוהב אצלך, זה שאתה לא שם לב איך אתה מערבב
כל מיני משפטים, ואז יוצא לך כמו יש לי עוד כדורים בשרוול, כמו עוד כדורים במחסנית או קלפים בשרוול, אני מת על זה. אני מאוד פרקטי, אז מה שזה הזכיר לי, נגיד בסדנה שלי, שאני מעביר למפתחים, שאני עושה בתהליך חיפוש עבודה, אז אני כל הזמן אומר להם, למה לא לעשות בדיוק את מה שאתה אומר, כאילו, לא לנהל כמה תהליכים במקביל, אלא להתמקד, כי בסוף הבן אדם שמראיין אותך, הוא לא יזכור מי אתה ומה אתה יודע בפועל, זאת אומרת, הוא יזכור, אבל ממש יום-יומיים אחרי הרעיון. מה שהוא יותר יזכור, זה איך גרמת לו להרגיש. עכשיו, אני יכול לספר לך מקרה, שהייתי המראיין, אבל ההיג'ארית שלנו במקום עבודה שעבדתי, אחד מהם, דיברה עם אחד המרואיינים, ורצתה לתאם איתו את הרעיון הבא. אז היא מדברת איתו בטלפון, ואז הוא אומר לה, רגע, תזכירי לי איזה חברה את? היא אמרה לו, תזכיר לי כאילו רק מה אתם עושים, תזכיר לי רק. פה יש X כבר על השם. בדיוק, כאילו בסוף, זה נותן תחושה שלא אכפת לך עכשיו. זה לא שאתה בן אדם רע, אבל כנראה אתה מנהל עוד כמה דברים במקביל, החיים שלך מוצפים, לא יודע מה. בפועל, מה שגרם את התחושה לצד השני, זה שאת, כאילו, הוא לא באמת מיוחד, כאילו, המראיינים הם לא, או החברה היא לא באמת מיוחדת, וזהו, וכאילו, זה הרושם שנשאר. ואני בדעה של, אם אני עכשיו סגרתי לי 2-3 רעיונות, אז לחפור על מי הולך לראיין אותי, או מה המוצר של החברה, ולהיות מסוגל אפילו לבוא ולדבר על זה ברעיון. חובה. כשאנחנו באים עכשיו לרעיון עבודה, אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, אני אוהב את המוצר שלכם כי XYZ, אני חושב שאני יכול לתרום למוצר שלכם ולצוות שלכם כי XYZ, וזה גורם נותן לצד השני תחושה שבאמת אכפת לכם, כי כמה באמת מגיעים לחברה ואומרים, ונותנים תחושה שהם מכירים את המראיינים, או את המוצר של החברה, ויש להם איזושהי אולי זיקה באמת למוצר. חובה. אני יכול להגיד לך שהגעתי לרעיון באימאג'ן, לא רק שכבר הגעתי את זה אחרי שצפיתי בווידאוס ביוטיוב על המוצר, והשתמשתי במוצר של אימאג'ן, אלא גם הלכתי לאתרים כאלה שמשווים בין חלופות, יש G2 ויש Trust משהו? Trust? שואל אותי כאילו אני יודע. לא, משהו כאילו איזשהו אתר ירוק כזה עם כוכבים. בוא נתקדם. זה, ואמרתי טוב, גם השתמשתי במתחרה של אימאג'ן, אוקיי? ועשיתי נטו את האונבורדינג פה ואת האונבורדינג פה. ונטו כבר שמתי לב להבדל בין אימאג'ן לבין המתחרים שלהם באונבורדינג. והבאתי את זה לרעיון העבודה, שאלתי אותם, תגידו, ראיתי את המתחרה שלכם, למה אתם עושים ככה והמתחרים שלכם עושה ככה? עכשיו, מה בעצם הראיתי פה? תראה, כביכול איזה רחוק הלכתי. הסתכלתי לא רק על אימאג'ן, על המתחרים. עכשיו בוא, לי זה לקח כמה? חצי שעה? להוריד את שתי האפליקציות, קצת לשחק, קצת להבין, חצי שעה של עבודה? כמה רושם זה עשה בסופו של דבר בעון עבודה? אני חושב שזה רושם מדהים, אוקיי? ופה אנשים מפספסים, ואנשים מפספסים כי ברגע שיש להם 20 רעיונות על השולחן, הם לא יעשו את זה. לא כי הם לא אכפת להם, אלא כי הם לא יכולים. בוא, אם אתה יכול לשתף אותנו, אולי באמת כבר טיפה על איך באמת הרעיונות עצמם הלכו, כאילו. תן כמה טיפים. אז היה המון סוגים של רעיונות, בגדול בהתחלה זה היה כזה שיחת טלפון כזו או אחרת, או שיחת זום שהיא קצת יותר היכרות, מי אתה, קצת על החברה, ידה ידה, היו לפעמים כזה שעוד לפני זה היה לי סוג של מבחנון קטנצ'יק שאתה טכני כזה או אחר, או טלפונית ממש בעל פה, או משהו שהוא יותר פורמו כזה, לפני זה כדי לראות שאתה באמת יש לך, אתה עובר איזשהו סף מסוים, והשאלה כמעט הראשונה בכל ראיון, אחרי ספר לי על עצמך, לספר על פרויקט שבנית, לספר על משהו מגניב שעשית, לספר על משהו שאתה גאה בו. ופה הכנתי כאילו תשובה מהבית, אני כל פעם סיפרתי את אותו סיפור, על איזשהו משהו מטורף שעשיתי ב-NPTech, באחד מהסטארט-אפים, משהו שנוגע מאוד מאוד עמוק בשכבת ה-API של הדפדפן, עוד פעם אנחנו לא בפודקאסט טכני, אבל הבאתי סיפור מהבית,
וכל פעם סיפרתי את אותו סיפור, וסיפרתי את זה עם המון רגש, ועם המון אכפתיות, ועם המון כזה סוג של בניתי אותו בדרך של מה המוצר באופן כללי, כדי להכניס אותם קצת לאווירה. היה לי תמיד איזשהו whiteboard, או ממש בחדר שהתראיינתי בו, או פתחתי אקסלידור או whiteboard בזום, ציירתי להם בערך נראית האפליקציה בסוג של סקיצה מאוד כללית, כדי קצת להכניס אותם לאווירה. אחרי זה דיברתי על הבעיה שהייתה. הסברתי להם בדיוק מה הייתה הבעיה. אחרי זה ממש סיפרתי על איך התמודדתי עם הבעיה, ומה עשיתי, חקרתי, בחנתי חלופות, POC, שיתפתי פעולה עם זה נפל פה, ואז עשיתי את זה, ממש את כל הסיפור איך פתרתי את הבעיה, והתוצר הסופי, וגם אולי מה למדתי, מה הייתי יכול לעשות אחרת. עכשיו, למה אני אומר גם איך דיברתי על הדברים האלה? כי מאוד חשוב גם לא פיתחתי את זה ואת זה וזהו. אלא מאוד חשוב איך אתם מספרים. תכניסו את המראיין שלכם לתוך הזירה, לתוך קבלת ההחלטות, לתוך שיבין רגע מה הבעיה. אוקיי? כי אז הוא יוכל להבין כמה משמעותי מה שעשיתם, וכמה משמעותית הלמידה שלכם. וגם מה מידת האחריות, אפשר לשתול שם כל מיני מסרים, כאילו, אמרתי שבחנתי בערך 3 POCs, אז מה הוא הבין מזה? שאני בן אדם שחוקר ולומד ולא הולך על הפתרון הראשון שהוא רואה. לא הייתי צריך להגיד את זה, אבל זה מה שנקרא משתמע מהסיפור. אחרי זה היה כאילו, אתה יודע, דווקא לא היו לי עבודות בית, באופן די, לא יודע, מוזר, כן היו שאלות טכניות כאלה ואחרות שנעו בין שאלות מאוד כלליות על מה זה API, ומה זה JWT, ומה זה State ב-React, עד לשאלות שהן ליד קוד, שאני עושה אותם כאילו, שאני עושה אותם מול המראיין. בשאלות האלה חשוב מאוד לדבר, ולדבר על החשיבה שלך, ולדבר איפה אתה נתקע, ושישמעו גם אותך חושב, ולא רק יראו, כי הם לא יכולים באמת לראות אותך חושב. הם לא יכולים לשמוע אותך חושב. הנה, אתה רואה איך אני מבלבל בין דברים? ויש גם שאלות whiteboard מאוד מאוד כלליות של יותר דיזיין כזה, ארכיטקטורה, דברים כאלה שהם, בוא נדבר מבחינת יישום של איזשהו פיצ'ר. אז זה מאוד תלוי באיזה רעיונות, איזה שלב של רעיונות, אבל זה בגדול סט השאלות שהיה לי בכל הרעיונות. אגב, איך אתה בקטע הזה של הצגה עצמית? יש איזשהו טקס שאתה עושה לפני? איזה שהם עקרונות שאתה עובר עליהם? ההצגה העצמית שלי היא די, כאילו, היא די אותו דבר. יש לך פלואו כזה כבר, אתה אומר. כן, יש לי פלואו. אני כן בוחר להדגיש את הדברים שייחודיים לי, גם את זה שאני עושה פודקאסט ואני פעיל בקהילה, ואני הרציתי ב-React Next, וכן שעשיתי טרנזישן לאחרונה מעולמות אחרים, כי אני חושב שזה בסופו של דבר מה שאני מביא לשולחן. אבל בסוף אתה פשוט טיפוס ורבלי, אתה כבר רגיל כאילו להציג את עצמך ולדבר וזה, אבל בוא נדבר אנשים אולי שהם פחות מנוסים. אז בדרך הזו אני באמת חושב שקודם כל, היי, אני טל, אוקיי? חשוב להגיד את השם ולא פשוט אני גר בבאר שבע. חשוב שתציגו את עצמכם, תשימו את הפוקוס שלכם, אני טל. מבחינתי זה חשוב. בוא נדבר על מה לא מעניין. לא מעניין כל כך איפה אתם גרים, לא מעניין כל כך בין כמה אתם, לא מעניין כל כך אם יש לכם כלבה. לא מסכים איתך בכלל. עוד מעט תגיד למה. ואני כן חושב שמה כן מעניין זה, הם צריכים לדעת לענות על 2 שאלות. קודם כל, מי אתם? ואולי איזה משהו קטן עליכם שהוא קצת אחר, או משהו שאתם מביאים לשולחן שהוא אחר מאנשים אחרים. כן חשוב להם להבין אולי קצת את הנקודות המרכזיות בשנתיים האחרונות בקריירה שלכם, איזושהי הצלחה מרכזית. זה בגדול, עכשיו לא חייבים את הכל, אוקיי? תבחרו רגע מה מבין כל הדברים שאמרתי עכשיו אתם מכניסים, ומסתכם לאיזשהו משהו של דקה, וזה מה שאתם צריכים להציג בהצגה העצמית שלכם. בוא, עכשיו אני אוביל אותך לאן אני חושב. אוקיי. בוא נגיד שאני המראיין שלך. ומקודם אמרנו שמאוד יעזור להשאיר חותם, ואולי גם חיובי, אני מקווה. אגב, זה יכול להיות גם שלילי, כן? כאילו, איך אתה תגרום לי להרגיש? עכשיו, אתה מכיר אותי.
מה נגיד היה יכול ליצור ביני לבינך? חיבור. מה שאני אוהב לעשות זה כן לדעת מי מראיין אותך, כמה שאפשר. זאת אומרת, עזוב, אני בכוונה כאילו מקצר. נגיד אני המראיין שלך. מה היית, כשאתה מציג את עצמך, האם כבר פה היית יכול ליצור איזשהו חיבור רגשי? בוודאי. מה? למצוא איזה קשר ביני לבין המראיין. מה? סתם, כאילו, תן לי דוגמה. תראה, לפעמים זה באמת קשה, כי אני מנסה לעקוב אחרי הרכבות דיגיטליות של המראיינים, ולא תמיד יש, בסדר? עליי אתה יכול ללמוד עליי הרבה דברים רק מלהסתכל בלינקדין שלי, זה מה שאני מנסה להגיד. יש הרבה מראיינים שהם לא ככה. אבל אם אין לך משהו כזה, אני למשל עליתי לאיזושהי שיחה עם מראיין, והוא כתב סתם באדליין, בדסקריפשן שלו בלינקדין בעמוד, שהוא מאוד מאוד אוהב אומנות, אז הראיתי את הצד היותר אומנותי שלי. עשית את זה באמת? כן. אתה רואה? אז זה לא סיפור יבש, אתה באמת באת וכנראה סיפרת על איך אתה אוהב אומנות, לא יודע איך זה מתחבר אליך בחיים האישיים שלך. אני חושב שאמרתי שם שסבתא שלי הייתה ציירת, באיזשהו מקום, ולדוגמה. היית בוחר לדבר על זה שסבתא שלך הייתה ציירת בכל רעיון עבודה? לא, לגמרי לא. בדיוק, ולכן אני בא ואומר, סתם דוגמה, בוא נצא מנקודת הנחה שאני בחור יחסית אנונימי בלינקדין, בסדר? אני בעד להיות סטוקר של המראיין, אם אתם יודעים מי המראיין, תהיו סטוקרים, תבדקו אינסטגרם, תבדקו פייסבוק, פתאום יבוא מישהו יגיד, אני אגיד לו, תספר לי קצת על עצמך, אז הוא יבוא ויספר לי איפה הוא גר, והוא יגיד, אבל במקור אני מחיפה, והאמת אני גם אוהד מכבי חיפה, יש לי מנוי. או, פתאום יש איזה חיבור, וואלה, גם אוהד מכבי חיפה, סתם אני... אבל זה יכול להיות ספורט שאתם עושים, זה יכול להיות חוג, זה יכול להיות ריקודים. אולי אתם רקדנים בשעות הפנאי. בגלל זה אני אומר, לפעמים יש פרטים שהם על האופי שלכם, והם לכאורה, אתם חושבים שהם לא יביאו לכם שום ערך לרעיון, אבל דווקא פה זה כן יכול ליצור איזשהו חיבור רגשי, יש לכם כלב, הייתם בקרבי, לא יודע, יכול שאתם פתאום מגלים שאתם מאותה עיר, למדתם מאותו בית ספר, והייתה לכם את אותה מחנכת. זה יוצר איזשהו חיבור, הרעיון הוא כבר מתנהל אחרת. לכן, אני לא בעד לשפוך את כל הקורות חיים שלי, מה שנקרא, בשיחה. אם אני יכול לדייק את זה ולדעת מי מולי ולמצוא את החיבור בינינו מעולה, אבל גם אם לא, אני כן חושב שכן יש דברים שכדאי, שאתם יכולים לספר על עצמכם, ואתם לא יודעים, אבל זה כן יכול ליצור איזשהו חיבור. תראה, לא תמיד זה יכול ללכת טוב. יש הרבה פעמים שכאילו יש אנשים שמאוד מאוד חסרי סבלנות, וכזה, אוקיי, תגיע לעיקר. היית רוצה לעבוד עם מישהו כזה? לא בהכרח. אגב, לפעמים אני יכול להיות כזה. להגיד לך שהייתי רוצה לעבוד עם עצמי? כן, בדיוק, לא הייתי רוצה לעבוד עם עצמך גם. אני לא הייתי רוצה לעבוד עם עצמי. לא תמיד זה, לפעמים כזה, אוקיי, הגעתי, כי אם הוא מתחיל להגיד לי, אני שלמה, אני גר בירושלים, יש לי שני אחים, קוראים להם שלומי ושלומקה, והם בני זה, ויש לי כלב, אוקיי, אבל מה, אתה מבין? אז צריך להיות באיזשהו מקום מינון. עכשיו, כן אני אגיד שהצגה עצמית זה הדבר הכי חשוב בהיריון עבודה. למה? וואו. כי שם זה בעצם הדקה הזו, שפשוט המראיין שותק, הוא לא יודע מה הוא יקבל, הוא לא מכוון למשהו, בהכרח משהו מסוים, וזה הדקה שלכם פשוט לשתול מלא מסרים על עצמכם, מה אתם מביאים לשולחן, איפה אתם קצת אחרים ליצור את החיבור הזה, והמראיינים בדרך כלל שותקים באיזשהו מקום. עכשיו, אני אישית כן, מתי שאני לא מזהה איזה חיבור לפני הרעיון, לא בהכרח אומר את כל הדברים האלה שאני בגיל הזה והזה, איפה אני גר. כי זה גם משהו שיכול, אני גר נגיד בבאר שבע. הוא גר בבאר שבע, אז אולי הוא לא יכול להגיע לפה כל יום, בסה. כי אתה מבין, זה יכול גם להיות לצד השלילי. אני מאמין שאם כבר הביאו אותך פיזית, או אפילו בזום, הם כבר יודעים איפה אתה גר. לא בטוח, ואגב, למה אתה לא שם את זה בקורות חיים? למה נותנים את הטיפ הזה? כי זה שלב מאוד ראשוני וקר. אבל מרגע שכבר מדברים איתך בטלפון, שקצת נותנים לך הזדמנות לשמוע קול, טיפה טונציה, רגש, יש פה איזה משהו שהוא טיפה יותר חמים, אז גם אם אתה תגיד, אני עובד בבאר שבע, אבל תכלס אין לי בעיה להגיע ברכבת, כאילו עשיתי את זה עד עכשיו, או אני נהנה דווקא, אני תמיד אומר, יש לי 1.5 שעה ברכבת, אני עושה המון דברים, אני סבבה עם זה לגמרי.
בסדר, לא בטוח שהייתי רוצה לתפוס את זה בהצגה עצמית שלי, אולי יותר מאוחר באיזשהו מקום. סתם זה. עכשיו, גם אם לא, אז אני כן מתחבר לחברה. זאת אומרת, אני יכול להגיד לך שחיפשתי עבודה כמנהל מוצר, ראיתי חברה שאומנם לא ידעתי הרבה על האנשים שם, אבל ראיתי שזה כל האנשים בדרגות גבוהות כאילו, הם צמחו מתוך החברה. כאילו הם התחילו, אתה יודע, נגיד חברי צוות, ג'וניורים או משהו כזה, והתקדמו לאט לאט וזה. ה-VP שם היה מפתח. סתם דוגמה. ואז באתי ואמרתי, מה שאני אחפש במקום העבודה זה לגדול ולצמוח יחד, ומאוד אהבתי לראות מה שראיתי שאנשים פה, שאתם מאוד מגדלים את האנשים שלכם בפנים, ומטפחים אותם ודואגים להם, ואני מאוד, וזה משהו שמאוד מאוד חשוב לי. אז אם אתם לא מוצאים חיבור לבן אדם, תמצאו חיבור לחברה. אני מאוד מתחבר לצד של עריכת תמונות, ולכן אני רוצה לעבוד באימאג'ן, כי זה סתם איפשהו חונה על עריכת תמונות. תמצאו חיבור כלשהו, בסדר? אבל שיהיה אותנטי, לא מצוץ מהאצבע. טוב, תראה, אני מרגיש שדי סיכמנו יפה את הנושא ואת התהליך שלך. יש לך עוד משהו שאתה רוצה להגיד? כן, העניין זה באמת של רשת קשרים היא מאוד מאוד חשובה, ואולי אני רוצה לגעת בעניין הזה. היו לי בסופו של דבר שתי הצעות. שני חוזים הלכה למעשה. ובאיזשהו מקום היה לי כביכול סוג של צרות טובות, כי היה לי מכבש לחצים מאוד גדול לחתום במקום מסוים. אפילו ממש מכבש לחצים, אפילו את כל המאמסה של הכלים שהיו להם, כדי שאני אחתום במקום מסוים. בקטע טוב אבל. ממש בקטע טוב. כאילו נלחמו עליי הלכה למעשה. הלכה למעשה נלחמו עליי. עכשיו, אני, סופו של דבר, עשיתי את הבחירה שלי לחתום במקום מסוים, וזה לא היה בחירה של כסף, כי בוא נגיד ככה, היו יכולים לשלם לי בערך את אותו סכום, והעניין שמאוד מאוד חשוב להכניס לנושא הזה, זה גם עניין של איך אנחנו רוצים לבנות את הקריירה שלנו הלאה. לי היה מאוד מאוד חשוב להתברג בחברת מוצר, אוקיי? חברת מוצר טובה, איכותית, שהיא כבר נמצאת כמה שנים בשוק, כל הדבר הזה כן סביבה של סטארט-אפ שגדול יחסית, כדי שיהיה יציבות, אבל אני אוהב את האווירה הזו של סטארט-אפ, ולא קורפורייט, לפחות כרגע. לי זה היה חשוב. וההצעה השנייה, היה שם מלא איפה להתפתח, מלא איפה להתקדם, מלא דברים לעשות, ובמקום פצץ באמת, העניין שזה הייתה חברת ייעוץ. אני, בגלל שבאתי מחברת ייעוץ, אני רציתי עכשיו כן להיכנס לחברת מוצר, כי ידעתי שאולי בהמשך הדרך, אם אני ארצה אחרי שתי חברות ייעוץ להתברג לחברת מוצר, אולי יהיה לי בחלק מהמקומות קצת יותר קשה, כי מסתכלים, רגע, הוא היה בשתי חברות ייעוץ, אז מה הוא פתאום נכנס לחברת מוצר, ואולי הוא פחות טוב מאחרים. מחשבה שיש לחלק מהאנשים בראש, אין מה לעשות, כי אנשים מחפשים אנשים שדומים להם. אז זה הבחירה שאני עשיתי, והייתי יכול לעשות גם את הבחירה ההפוכה, והייתי יכול ליהנות ביותר גדול. אגב, שיניתי גם את השפה שבה, או את הסביבה שבה אני עובד. עד עכשיו כתבתי בריאקט, עכשיו אני כותב בוויו. וזה גם... זה טכני. כן. אני אוציא אותך החוצה. בסדר, אבל זה גם איזשהו משהו שצריך לחשוב עליו, ולמרות המעבר הזה, כן בחרתי לחתום באימאג'ן, למרות זה שזה לא ריאקט. שזה גם איזשהו מחשבה שעוברת לאנשים, רגע, אולי מקום אחד עדיף שם, כי המקום השני, אגב, שמעתי לך, הוא כן היה בריאקט. אז זה כן, סתם אני מנסה לסרטט את הקו מחשבה, ולנסות להביא איזו עצה פרקטית, והעצה הפרקטית היא אומרת, לא תמיד נכון לחשוב על הרגע הזה, ומה טוב לי כרגע, אלא לפעמים צריך לחשוב קצת על ההמשך. ואני יכול להגיד לך שהתייעצתי עם המון אנשים איפה לחתום, אם לחתום פה או לחתום שם, וניסיתי להבין דרך שם גם איך הם מסתכלים, כאילו אנשים קצת יותר ניסיון ממני גם להמשך הקריירה. ומאוד חשוב להבין שאנחנו מנהלים את הקריירה שלנו, ולא רק הולכים באופן טקטי ממקום עבודה אחד לאחר, אלא מנהלים איזשהו ציר פיתוח אישי שלנו, שדרכו אנחנו אמורים להתפתח. זה היה חשוב לי להגיד בנושא הזה. מדהים. אז כמו תמיד, אני חושב שהיה לנו פרק מעולה,
ואולי זה הזמן... כן, למרות החששות שלך? למרות החששות, ואולי זה הזמן, אתה יודע, להזכיר להם שאם הם עדיין לא בקהילת הוואטסאפ שלנו, אז אוי ואבוי, ונו, טוב, פליקים, אסור לתת פליקים, אנחנו לא... אבל יש לנו המון כדורים בשרוול, כי להבין... או קלפים במחסנית. כן. אז אם אתם עדיין לא בקהילת הוואטסאפ, יש לכם את כל הלינקים שאתם צריכים בתיאור הפרק. אם בא לכם להמשיך ולהתייעץ איתנו על כל סוגיה שיש לכם בקריירה, אנחנו בוואטסאפ, בלינקדין, איפה שבא לכם. ולסיכום ולסיום סיומת, המון תודה לגוגל קמפוס שמאפשרים לנו להשתמש במתקנים שלהם ובאולפן פודקאסטים המדהים הזה. חשבתי שתגיד לי תודה כבר, אבל לא משנה. זה בסוף. אוקיי. אמרת לסיכום. והמון תודה לטל מוסקוביץ' שהיה פה לצידי בכל פרק, תענוג להיות איתך. מאוד מקווה שבפרק הבא שנקליט אתה כבר תהיה אבוש. זהו. תודה רבה אדיר, אני מאוד מודה גם לך. אני מאוד כיף איתך גם היום. היינו לא טכני ולא במקרה. אני הייתי טל מוסקוביץ'. ואני אדיר קנדל. יאללה ביי.